כל התנ״ך מלא מלחמה. ו... אותם הדורות שעוסקים במלחמה. והם הם הגדולים. הם אנשים גדולים. הם לא אנשים פשוטים. הם ענקי רוח. שאנו מתייחסים אליהם בידידות וגדולת קודש. גדולת קודש, מעריכים אותם, מעריצים אותם, ידידות, אוהבים אותם, אוהבים את אברהם וכן הלאה. והם היו עסוקים במלחמה. אנשים אומרים מלחמה זה לא דבר טוב, מלחמה זה זבל, מלחמה זה רצח, זה לא הומני מלחמה, זה לא יפה להילחם. מה זה תוקפני, מלחמתי, צריך להיות עדין נפש, צריך להיות מוסרי ויפה וכו'. אבל אתה רואה שאותם הגדולים הם היו אנשי מלחמה. אברהם היה איש מלחמה, יעקב אבינו היה איש מלחמה, שכם אשר לקחתי בחרבי ובקשתי, איש מלחמה. ו... בני יעקב אבינו לא עסקו במלחמה. אבל רש"י מביא שיהודה אמר ליוסף, אז הוא חשב שהוא משנה למלך, אם אתה לא משחרר את בנימין, אני עושה למלחמה נגדך, אני לא מפחד ממך. ומשה רבינו, מלחמת עמלק, מלחמת סיחון ואוג, יהושע בינו אין מה לדבר. וכל השופטים, ודוד, ושאול, וכן הלאה. כל אלה היו אנשי מלחמה. אבל מלחמה זה לא יפה. אתה הורג אנשים, אתה אכזרי, אתה יורה, אתה מפוצץ. תשובה, איננו מבינים שהזיק הנשמתי הוא היסוד. למה אתה נלחם? כי מעשה בני אדם מורכב בשתיים, המעשה והכוונה. למה אתה עושה את זה? והלמה המניע הוא קובע כמו המעשה. אני מרביץ לך, אבל אני מרביץ לך כי יש עליך נחש, אז אני הורג אותו. למה אתה מרביץ? או אתה נוסע, אתה נהג, אתה נרדם, אז אני מכיר אותך, תתעורר. למה אתה מכיר אותי? עשיתי לך דבר רע. לא. אני אוהב אותך, אז אני מכיר אותך, שתתעורר. כי אם אני אגיד לך, קוקו, תתעורר, הוא לא יתעורר. אז אני שופך עליו מים. לכן הכל תלוי במניע. למה אתה נלחם? למה אתה יורה על האויב? הזיק הנשמתי, היחס הנשמתי, מה שיש בנשמה, הוא היסוד, אותו מעמד העולם, המציאות בעולם, שהלך במרוץ אותו אז. אז הייתה מציאות כזאת, שהייתה מלחמה כל כך נחוצה בו, היו חייבים להילחם. או שאתה נלחם, או שאתה מת. אין חוכמות באותה תקופה. גם היום זה ככה. לא, בזמן הרב קוק לא היה ככה. היהודים מפוזרים בגלות. והיום זה גם ככה. או שאתה נלחם, או שאתה מת. אין חוכמות. אז זה הכרחי. אתה לא נלחם כי יש לך וזה... אתה טיפוס לוחמני, אוהב להרוג אנשים. אתה לא אוהב להרוג אנשים. אבל זה פיקוח נפש, צבא הגנה לישראל.
לא צבא התקפה לישראל, צבא כיבוש לישראל, צבא הגנה. אז גם אז זה היה כל כך נחוץ, המלחמה. הוא גרם להופיע את אלה הנשמות. איזה נשמות? לוחמות. נולדו נשמות לוחמות. אחרי, להיות לוחם או לא להיות. זה הכל. החרדים היום הם לא מבינים את זה. הם לא מבינים שלהיות בן אדם זה להיות חייל. הם לא מבינים. הם מבינים דברים אחרים. אנחנו נלמד מהם מה שהם מבינים. אבל זה הם לא מבינים. אז מה אתם מציעים? נקיים מצוות והשם יציל אותנו. נקיים מצוות. השואה לא קיימו מצוות, לא. כל אלה שנהרגו בשואה קיימו, לא קיימו מצוות, נכון? קיימו מצוות, נו, ומתו. אם בזמן השואה היה לנו צבא, היינו מצילים 6 מיליון יהודים. טוב, זה קל לומר אם, אבל זה באמת ככה. ואתם חושבים שהערבים מסביב לא רוצים להשמיד כל היהודים פה? ודאי רוצים. למה הם לא עושים? לא בגלל שעשו תשובה ונעשו צדיקים. הם מפחדים. איך אתה יודע? אולי נעשו צדיקים. נעשו צדיקים. ובסוריה? כמה סורים, הסורים כבר רצחו? 0.5 מיליון. כמה ברחו מסוריה מפחד? 6 מיליון. כמה ברחו מהבתים שלהם מפחד? 9 מיליון, אוקיי? אז הם לא צדיקים, הם רוצחים. רוצחים אחד את השני. למה הם לא רוצחים אותנו? כי יש לנו צבא. אז החרדים הם לא מבינים את זה. הם לא מבינים שצריך להילחם. הרי אתם לא רואים, חרדים, שאברהם אבינו לחם? וגם יעקב אבינו לחם, ומשה רבינו לחם. הוא בעצמו הרג את אוג מלך בשן, כן? כשאומרים להם את זה, מה הם משיבים? ייקח כמה דורות. אבל הם אומרים גם על הסיפור של המלך חזקיהו. המלך חזקיהו. אבל זה יוצא דופן, המלך חזקיהו. חז"ל אומרים, 4 מלכים היו. דוד, עשה, יושפט, דוד, עשה. יושפט עשה חזקיהו. דוד אמר, סליחה? דוד אמר, ארדפה אויביי ואסיים. אני רוצה לרדוף את האויבים ולהשיג אותם ולחסל אותם. עשה אמר, אני רודף ואתה משיג. אני רודף אחרי האויבים, אבל מי שישבור אותם בקרב זה ריבונו של עולם. אמרים לו שלום, אני עושה. בא יושפט ואמר, אני לא יכול לרדוף ולהשיג, אלא אני שר שירה. זה שיר, אין מלחמות השם. אמר השם, אני עושה. אמר חזקיהו, אין לי כוח לשיר שירה. אני שוכב על מיטתו, ואתה הורג אותה. אמר השם, אני עושה. אבל מי יותר גדול? דוד, מסילת ישרים, פרק י', שהוא היה יותר גדול מכל אלה. גם בלי מסילת ישרים, אני יודע, אבל קל וחומר מסילת ישרים. בזמן חזקיהו היה מצור. מה זה מצור? לא היה מה לאכול. לא היה מה לאכול. גם בפחי אשפה לא היה מה לאכול. רב שקי על החומה אומר, אני נותן לכם מתנה סוסים, אם תושיבו על הסוס בן אדם שלא ייפול מהסוס. היינו לגמרי זכותים, מרותים, לא יכולנו להילחם. מצור זה, אתם מבינים מה זה מצור? לא, ברוך השם. לנינגרד. הנאצים עשו מצור על לנינגרד. אי אפשר, כל האוכל נגמר בלנינגרד. אנשים היו רעבים. לקחו נייר,
הרטיבו, כופפו, שמו בחוץ בשלג, בקור, נעשה כמו צ'יפס, אכלו. כדי להרגיש משהו. לא נשאר כלב אחד. עכבר אחד, חתול אחד. וגם אלה שמתו, אכלו בני אדם. לא היה מה לאכול. לנינגרד. היו מביאים אוכל על מסעית, הגרמנים מפגיזים את המסעיות עם אוכל. היו עוברים את הנהר הקפוא, שלג, עם מסעית, אבל היו חורים בקרח שנסגרו ואי אפשר לדעת. אז הוא היה עומד בחוץ על המדרגה של האוטו, נוהג ככה, ופתאום האוטו טבע, קפץ הצידה. התחילה המלחמה עם 3 מיליון יהודים בלנינגרד, גמרו עם 1,200,000. מתו 1,800,000 מרעב. ואלה שלא מתו, מתו אחר כך, כי זה פגע נורא בבריאות. לא לאכול 3 שנים. נראה אותכם לא לאכולים 3 שנים. אתם לא אוכלים 3 שעות, כבר נכנסים ללחץ אטומי. וגזל, למה אין פה אוכל, ונזיהם במכינה הזאת, שלוש שנים. אז זה מה שהיה מצור בזמן חזקיהו. לא היה להם כוח, לא אכלו ללחם, לא עשו שום דבר. הקיצור, הם לא מבינים את זה, יבינו. לא, הם יבינו. סבלנות. ומה עם הרבנים שלהם? כנ"ל, הם מבינים דברים אחרים. דווקא יש עניין שהאנשים הכי צדיקים הלכו להילחם, כן? כן, מה אתה משכנע אותי, הוא משכנע אותי. גם הוא משכנע אותי. סבלנות. זה כאילו אתה אומר, מה המקצוע שלך? אני אופה לחם. ואתה מבין במחשבים? לא. למה? זה המקצוע שלי. מה המקצוע שלך? איש מחשבים. ואתה מבין באפיית לחם? לא. למה? זה לא המקצוע שלי. עזוב אותו. תלמד מהחרדים מה שהם יודעים, כשתגמור, תחזור. זה הם לא יודעים, הם יודעים דברים אחרים. יש כל מיני אנשים על ישראל. הם לא מבינים מה נעשה. אבל אתם רואים אברהם, יצחק ויעקב. פעם הייתי אצל רב אחד. וזה מישהו. חיכיתי באמריקה. היה ספר עבה, 1,000 עמודים. כל מה שהרבי מלובביץ' האחרון אמר על חנוכה. מלא מלא מאמרים. דפדפתי ודפדפתי, רק חסר דבר אחד. אחר שמונאים לא לחמו. היו צדיקים ולמדו תורה ומסרו את הנפש והיו קדושים, הכל אמת. לא כתוב שהם לחמו. כי זה לא... לא נדבק להם בראש. מה הם חוגגים בדיוק? נרות חנוכה, דלקו. וגם מסירות הנפש על התורה. נרות חנוכה, מסירות נפש על התורה, הם לא לחמו. אבל כתוב על הניסים. על הניסים ועל המלחמות. מלחמות קודש על התורה. הבנתם? מקווה שלא הבנתם. הקיצור, לא מבינים. אבל אנחנו מבינים שצריך להילחם. ואבותינו לחמו. מלחמת, הנה, הוא גרם שהרגשתם הפנימית בתוכן שלם הייתה. הייתה להם הרגשה פנימית שלמה. זה בסדר של לוחמים, חייבים להילחם, זה מצווה להילחם, נלחמים וכמו שצריך. ככה היו אבותינו. מלחמת קיומם, קיום האומה, מלחמת השם הייתה מכרה פנימית. זה מלחמת השם. זה לא מלחמה לכבוש את תימן. זה מלחמה להגן על העם, להגן על הארץ. שאול, דוד, יהושע, לחמו. עזיזים היו ברוחם. הם היו אנשים חזקים. שם הוא מגיע לשאלה הכבדה. מלחמה זה עלול להשחית. זוכרים? חיילים אמריקאים לחמו בווייטנאם, חזרו בווייטנאם, לגמרי מסובבים. היה צריך פסיכולוגים ולא יסר. למה? כי היו אכזריים.
מי? האמריקאים. והווייטנאמים? אכזרים בחזקת שלוש. אבל היו שם, וזה... נעשו קשים, אכזריים. ובסוף, זה פגע נפשית. חזרו לאמריקה. לא היו מאופסים. השקיעו הרבה כסף, השקיעו. לא עזר. אז מה עשו אבותינו? עזיזים היו ברוחם, ירדו בעומק החושך, לבחור בטוב ולסור מרע. גם כשהוא יוצא למלחמה, הוא יודע לעשות טוב ולא עושה רע, רק עושה טוב. להילחם זה טוב, להתגונן זה טוב. לא עשו דברים רעים. גם כי הלך בגץ על מוות, לא יירא רע. מה זה גץ על מוות? מלחמה. מה זה לא יירא רע? לא יירא להפך לאדם רע. החייל הישראלי, אתם מכירים אותו? כן. הוא פרא אדם? לא. הוא אכזרי? לא. הוא עדין נפש. חייל קרבי, היום, בצבאות האויב, או הלא האויב, האמריקאים, הוא פרא אדם. אני פגשתי אותו. אני הייתי בצבא, לפני שהייתי בצבא בו, הייתי בצבא בחוץ לארץ. החיים הלוחמים, פרא אדם. פרא אדם. אני לא הייתי ביחידה לוחמת. אני הייתי ביחידה של מהנדסים. אני נפש, נורמל, עושים חשבונות עם ניירות. אבל אלה היו פרא אדם. מרינס, כמו זה, אלה פרא אדם. החייל ישראל הוא פרא אדם? לא. חוץ לארץ. אצל הגויים, כל מחנה צבאי על יד זה בתזונות. פה יש דבר כזה בארץ? לא. חוזר הביתה, לא חופר, חוזר הביתה. אומרת לו אשתו, לסגן אלוף, לך תשטוף כלים? כן, כן, לך תשטוף כלים. פעם הייתי בג'יפטליק, יודעים איפה זה? גבול. ירדן, ישראל, מילואים. אמרו לי, אתה צופה על האויב, על מחנה האויב, צופה כל היום, רושם, רושם, צופה. מגיע מסעית, שופרים בנות, נכנסות לאוהלים. אצלנו יש דבר כזה? נו באמת. מגיע מכונית יפה, יוצאת אישה לבושה יפה לקצין. אצלנו יש דברים כאלה. אחת בארץ פרופסורית כתבה מחקר. אף חייל בארץ לא נגע בערבייה במלחמה. גזענות. מה? גזענות. מה? גזענות. כן, אז היא אמרה זה גזענות. זה לא גזענות. זה בגלל שאנחנו לא פירי אדם. אחד הוא פה נגיד קצין, אני שומע, הלך, לחם, כבש, וזה, זה. מגיע לפה, מפחד. הולך לרם שלו, שואל אותו שלו, מהרם, אתה לא מבין? הוא עדין נפש. זה אותו בן אדם. אז הם ידעו, גם כאלה רגעת על מוות, במקום של מלחמה, קשה, הורגים, לא יירא רע. אני לא מפחד לעשות אדם רע. הרי ישראלי הוא לא אדם רע. כמובן, יש יהודי דופן, לפעמים יש ערבי, תופסים אותו, צהל, נותנים לו מכות מיותרות, הכל ידוע. אבל זה נדיר. כשאנו מתבוננים עליהם, הננו, בכל ההופעה הרוחנית שאנחנו, שאנו כל כך שוקקים לה, הם רוחניים, הלוואי יהיו רוחניים כמותם, הלוואי יהיו צדיקים כמותם, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם ישראל ויעקב? זה ידוע, זה כולם מסכימים. נוסף בכך, משתוקקים לאימוצם, לאומץ שלהם, לאומץ הקרבי שלהם.
אתם זוכרים מלחמת האי. נפלו 36 חיילים. נכון? יהושע בן נון. חז"ל אומרים, רוב הסנהדרין נפל. כלומר, הסנהדרין הוא היה חפ"ק. הלך קדימה. והם נפלו. יואב היה ראש הסנהדרין. הרמטכ"ל, ראש הסנהדרין. היה צריך לכבוש את ירושלים. אי אפשר לכבוש. סגור, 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 סגור. חומות, יאו. אי אפשר. אמר יואב, תזרקו חבל על העץ הזה, עץ גמיש. תמתחו את העץ, התיישב בצנרת של העץ, עזבו, יאו. פלוק, נפל בפנים, רץ בטח את השערים. גיבור, ראש הסנהדרין. גם דוד היה גיבור. גם הוא נכנס, טיפס על החומה. הוא נכנס. זה אותו דוד שכתב תהילים. עדי נפש, תהילים, שמה נפשי לשם. גיבור מלחמה. אותו בן אדם. חושבים שאם אתה חזק עם אופי וזה, אז זה לא בשבילך מצוות וגימגיגי. ולהפך, אם אתה מכן מצוות וירא שמיים, אז אתה חלש, אתה לא שווה. לא נכון. אותו בן אדם, הוא גיבור, הוא חזק, הוא לוחם, הוא לא מפחד מכלום. הוא ירא שמיים, הוא צדיק, הוא עדין נפש, הוא מכן מצוות ונאמנות. זה אותו בן אדם. אלפיים שנה לא היינו כאלה. תשאל על החרדים. התרגלנו אלפיים שנה. שאם אתה גיבור, אתה חלש. אתה לא ירא שמיים. אם אתה ירא שמיים, אתה חלשוש. התרגלו. זה קשה לחלץ מהרגלים. אבל עכשיו זה לא ככה. זה אותו בן אדם. לכוח החיים החטוב והגבוש. כוח חיים, חזק, חטיבה, מגובש, האיתן, המוצק. ששכן מקרבן. אנחנו רוצים להיות קדושים כמותם ורוצים להיות גיבורים כמותם. שני הדברים אנחנו רוצים. ומתוך תשוקה זו הכפולה להיות קדושים ולהיות גיבורים, אז מה קורה? זה לא סתירה. מה קורה? כוחנו הרוחני מתאמץ וכוח גבורתנו מתעדן. הרוחניות שלנו נעשית מלא אומץ, והאומץ שלנו נעשה מלא רוחניות. הגבורה נעשית קדושה, והקדושה נעשית גיבורה. שני העולמות מתחברים. טוב, בזמן הרב קוק, זה עוד לא היה, כשהוא כתב את זה. זה היה התחלה של התחלה. אבל כבר היו הרעיונות האלה, לפני 100 שנה. ואותן הנשמות החזקות חוזרות לחיות בנו כמעולם. הקדוש ברוך הוא יוצר נשמות. כל דור הוא יוצר נשמות שצריך. נשמות של תנאים, נשמות של אמוראים, של נביאים, של מכיניסטים, של זה, של ציונים. הוא יוצר נשמות. ועכשיו ריבונו של עולם התחיל לייצר נשמות כאלה. נשמות חזקות ודירות. היהודי בגלות הוא לא חזק, הוא פחדן. זה טוב, זה עונש. הפחד זה עונש של הגלות. הוא פחדן, הוא בורא ריח. עונש, עונש. עכשיו זה זמן הגאולה. הקדוש ברוך הוא מצמיח נשמות חזקות. גיבורים וכו', בצה"ל ובבניין הארץ, אבל גם קדושות. אבל האדם הזה הוא גיבור, לא קדוש, גיבור, לא גיבור. זה בחירה חופשית.
אבל הקדוש ברוך הוא מכין נשמות כאלה. איך הוא יודע הרב קוק? יש לו מבט, חודר, הוא רואה נשמות. איך הדבר של המתבטא שהגבורה נעשית קדושה והקדושה נעשית גיבור? אותו בן אדם שהוא גיבור, לוחם, חזק, מוכשר, גם בסבא, גם בכלכלה. הוא אדם עדין נפש, הוא מתפלל, הוא לומד תורה, הוא ענב, מתנהג יפה, אותו בן אדם. זה לא סותר. אותו בן אדם, יש לו תפילין, יש לו תלית, הוא מתפלל בכוונה, יש לו פה אקדח. זה אותו בן אדם. היו פעם פיראטים יהודים, אחרי גירוש ספרד. שנו את ספרד, אז היו פיראטים יהודים. ראיתי תמונות. יש לו תפילין, ציציות בחוץ, חרב, פיראט. על הקבר שלהם רואים, יודעים מה זה, כזה גולגולת, עצמות, ותפילין. אותו בן אדם. הלכו, הטביעו את אוניות ספרד, שדדו את כספם. היו בתיאום עם הטורקים, היו שמים את ספרד. בקיצור, נעזוב את הפיראטים. פיראטים יהודים. מעניין, חפשו איך זה נקרא, בוויקיפדיה. פיראטים יהודים. הייתה אפילו פיראטית אחת. כדי שיהיה שוויון. הקיצור, שכחתי את השם, הקיצור, אותו בן אדם הוא גיבור, הוא חזק, הוא לוחם, הוא מוכשר, והוא עדין, הוא קדוש, הוא טהור, מקיים מצוות, הוא צנוע. זה אותו בן אדם. ככה היה אברהם, ככה היה משה רבינו, וכן הלאה. הקדוש ברוך הוא מייצר עכשיו נשמות כאלה. כמה? מיליונים נשמות כאלה. אבל העובדה שאנשים הם לא ככה. הם לא ככה, זה משהו אחר. אדם, יש לו בחירה חופשית. אדם הוא עושה כל מה שהוא רוצה. אבל הוא יכול, הוא מסוגל. גם דתיים, גם חילונים. חילונים, לוחמים, וזה. לפני שבועיים בא לדבר איתי אחד. היה תת אלוף בחיל אוויר. אדם עדין, מדבר יפה, נחמד. לא, איזה ג'יימס בונד או אס אס שבע. ופרא אדם. היו הרבה גנרלים אמריקאים. פרא אדם. גסים. לא, אדם, אני נפש. מה זה מתבטא פרא אדם? מדבר בגסות, גס עם נשים, מכה אנשים, מכה אויבים. הוא אדם גס, מה, אתה לא יודע. הוא לא יודע מה זה פרא אדם. הוא כל כך עדין שהוא לא יודע מה זה פרא אדם. פרא אדם זה הסורים שהרגו 500,000, אוקיי? מספיק פרא אדם? אתה לא רואה איך הערבים ברחוב הם פרא אדם אחד כלפי השני? צועקים ודוחפים ומלכלכים. מה זה פה? מוכרים מכות. ברחוב הזה פחות, כי זה תיירים. פרא אדם. אנחנו אנשים, עדיני נפש, וכו'. יש גם יהודים שהם פרא אדם. יש שכונות פשע, נוער פרא אדם, לצערנו. הולכים מכות וגונבים ופוגעים בבנות, אנחנו יודעים. אבל זה, הם לא אשמים, הם מסכנים, וזה יוצא דופן, אחר כך... מתגייסים לצבא, הופכים לצדיקים. זה לא של הערבים פה בחוץ, יש איזה חינוך משהו. מה? לא, זה לא של הערבים פה בחוץ, יש להם איזה חינוך פה משהו. אתה אומר, אין להם חינוך. לא יודע, כאילו, למה... אתה שואל למה אין פרא אדם?
הם פירי אדם לא רק בחוץ, זה פירי אדם בכל העולם. איך כתוב? הוא יהיה פירי אדם. הרבי לא יכול להיות אדם טוב? ודאי הוא יכול. בפועל, הם עוד לא. הם יהיו. יש כאלה של אנשים מאוד נחמדים וזה, אבל... אלה שגרים במדינת ישראל, ודאי זה מעדן אותם מאוד. אבל הרגו 500,000 סורים, אתם לא מבינים עברית? אז הם פירי אדם. וסברה, ושתילה, ועוד, ועוד, אוי ובוי, מה שקורה שם. ודאי שהם יכולים. הם יכולים להיות עדיני נפש, וחייבים להיות עדיני נפש, אבל הם עוד לא. אז ודאי זה יהיה. מתי? לא יודע מתי, אבל זה ודאי זה יהיה. עד כאן היום. הוא אפילו לא יודע מה זה פרי אדם. אנחנו נסביר לו. תרטיס לו אגרוף בפרצוף. הוא לא מבין, הוא לא יודע מה זה פרי אדם. לפחות תעשי לו לשון, משהו. הרב, לפי הקריטריונים שרב אמר, אז יכול להיות שגם אני פרי אדם. שאתה פרי אדם? כן. הוא פרי אדם. מה זה פורים היום? קצת פרי אדם, כולנו קצת. זה בטיפול, משתפרים. שכחתי לשים את זה, לא חשוב. מי שמכה את אשתו הוא פרי אדם. הרבה מכים נשותיהם.